אתה מנסה להעיף? אה? הנה, אתה רואה עפיפון כמו שלך, רק קצת יותר גדול משום מה. נו, תנסה. גיא, תרים אותו. יש רוח. תעמוד פה, תעמוד פה איפה שאני. הנה, אוהב קצת. יופי, הנה, כמעט. תבוא לפה, אתה צריך לעמוד כאן, הרוח לשם, בוא. יופי! אופס. אבל יש רוח. שחרר חוט. בוא לפה, אל תלך. תודה רבה, סיגלי.